כן, אנחנו בפרק ה. בואו נזכר מה דיברנו בשיעור שעבר. ראינו בפרקים ג' ד' ה' את המעשים הסמליים שיחזקאל עושה. איתם הוא פותח בעצם את נבואתו לעם ישראל. ובעצם כל המעשים האלה נועדו לסמל את המצור ואחר כך את החורבן, כל מה שהולך להתרחש לעם ישראל. אחרי כל המעשים האלו מתחיל בעצם הביאור, כלומר הדיבור המפורש שבו הנביא מדבר אל העם ובעצם מספר להם, הוא מסביר להם על מה ולמה, מה החטאים, מה העונש. בואו נראה את זה בפרק ה. פרק ה פסוק ה, כן? כה אמר אדוני אלוהים, זאת ירושלים בתוך הגויים שמתיה וסביבותיה ארצות. ותמר את משפטי לרשעה מן הגויים ואת חוקותיי מן הארצות אשר סביבותיה, כי במשפטיי מאסו וחוקותיי לא הלכו בהם. לכן, הוא אמר אדוני אלוהים, יען המונחה מן הגויים אשר סביבותיכם, וחוקותיי לא הלכתם ואת משפטיי לא עשיתם, וכמשפטי הגויים אשר סביבותיכם לא עשיתם. לכן, כה אמר אדוני אלוהים, הנני עלייך גם אני, ועשיתי בתוכך משפטים לעיני הגויים, ועשיתי בך את אשר לא עשיתי ואת אשר לא אעשה חמור עוד, יען כל תואבותייך. לכן אבות יאכלו בנים בתוכך, ובנים יאכלו אבותם. ועשיתי בך שפטים, וזריתי את כל שאריתך לכל רוח. התיאור פה הולך ומתגלגל. בעצם, בשניים וחצי הפרקים הבאים, כלומר, פרקים ו-ז' וחצי פרק ה', יש פה תיאור מאוד מאוד מפורט של החטאים שעשו בני ישראל, ובעקבות החטאים, העונשים שהקדוש ברוך הוא מגלגל להביא. מה שאני אבקש לעשות, זה נראה את שלושת הפרקים הללו בסקירה אחת. כלומר, לא נלמד פרק ה' ונבאר, פרק ו' ונבאר וכן הלאה, אלא כיוון שהכל פה זה בעצם איזושהי יחידה אחת, אומנם זה לא נבואה אחת, יש פה, שימו לב שבפרק ו' יש פתיח, ויהי דבר אדוני אליי לאמור, ואותו פתיח מופיע שוב פעם בפרק ז', אבל אף על פי כן, אני חושב שהרעיון של שלושת הפרקים האלו, הכיוון הכללי שהם מכוונים זה אותו כיוון. לכן, בואו ונראה את זה בסקירה רוחבית. מה אני מתכוון? בואו נתבונן שלב ראשון מה החטאים של בני ישראל שעליהם הקדוש ברוך הוא הולך לגלגל את כל הרעה. אז נתחיל בפרקים ו-ז ונחזור אחר כך לפרק ה. בואו נראה בפרק ו. ויהי דבר אדוני אליי לאמור, בן אדם, שים פניך אל הרי ישראל והנבא עליהם. כן, שימו לב, מאוד מעניין. כביכול הנבואה מופנית להרי ישראל, להרים. למה להרים? מיד נראה. ואמרת, הרי ישראל שימו דבר אדוני אלוהים. כה אמר אדוני אלוהים להרים ולגבעות, לאפיקים ולגאיות. הנני אני מביא עליכם חרב ואיבדתי במותיכם. ונשמו מזבחותיכם ונשברו חמניכם. והפלתי חלליכם לפני גילוליכם. ונתתי את פגרי בני ישראל לפני גילוליהם. וזריתי את עצמותיכם סביבות מזבחותיכם. בכל מושבותיכם הערים תחרבנה והבמות תשמנה למען יחרבו וישמו מזבחותיכם ונשברו ונשבטו גילוליכם ונגדעו חמניכם ונמחו מעשיכם ונפל חלל בתוככם וידעתם כי אני אדוני. אני עוצר רגע כאן. מה בעצם החטא המרכזי שמופיע פה? עבודה זרה. כן, עבודה זרה. שימו לב, אנחנו מדברים על איבוד הבמות, המזבחות, גילוליכם, כן, גילוליכם בכתוב זה ביטוי לעבודה זרה, מופיע גם בהמשך הפרק. החטא המרכזי שעליו מדבר פרק ו' זה עבודה זרה. וממילא הנבואה מופנית להרי ישראל. מדוע הרי ישראל? שדרכם של עובדי הכוכבים היה לבנות את הבמות ואת המצבות, כן, על הערים הגבעות, על הערים ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן, כפי שכבר מופיע בחומש דברים. לוקחים את המקום הגבוה ביותר, שהוא מקום מרכזי, שהוא מקום קרוב יותר לעליונים, ושם היו בונים את הבמות, את המצבות וכן הלאה. כן. אמרתי לגבי חצי פרק? כן. חבלה? כן. כן. נחזור אליו בהמשך, בעזרת השם. בסדר? אז אם כן, פרק ו' אנחנו מוצאים צורה מפורשת, עבודה זרה. שימו לב לפריסה מאוד רחבה.
הרים, גבעות, אפיקים, גאיות. כלומר, זה לא התרכז רק במקום אחד, זה היה מפוזר בכל חלקי ישראל. אנחנו מכירים את ההתמודדות עם הבמות ועם העבודה הזרה לאורך כל ספר מלכים, במיוחד במלכות ישראל, אבל גם במלכות יהודה זה היה. הרבה הרבה שנים לקח עד שהחריטו את הבמות. אגב, במות שימשו, הבמות ביהודה שימשו לעבודת השם. רק עבודת השם בניגוד, כן, בניגוד להלכה, ברגע שיש בית מקדש, אין יותר במות, לקח הרבה שנים עד שהבמות הוכרתו, כנראה שלא לגמרי, כיוון שעדיין צריך נבואה שתאמר, יושיהו היה הראשון שבעצם הכרית את הבמות, הרס את מזבחות בית אל, כלומר מכל רחבי ישראל, אבל אף על פי כן אנחנו רואים שזה לא היה מקיף, עוד היו כמה וכמה. אז אם כן, בואו נסכם, פרק ו', החטא המרכזי שמודגש פה זה עבודה זרה. בואו נעבור לפרק ז'. פרק ז' פסוק א', ויהי דבר אדוני אליי לאמור, ואתה בן אדם, כה אמר אדוני אלוהים לאדמת ישראל, קץ, או ליתר דיוק, לאדמת ישראל קץ, בא הקץ על ארבע כנפות הארץ, ואתה הקץ עלייך, ושילחתי אפי בך ושפטיך כדרכייך, ונתתי עלייך את כל תועבותייך. כבר שימו לב שיש פה איזושהי עליית מדרגה מבחינת העונש, בא הקץ. כן, והנביא חוזר הזה שוב ושוב, יש ממש מעין שירה כזאת. כה אמר, סליחה, אדוני אלוהים, רעה אחת, רעה הנה באה, רעה אחת, אחת ומיוחדת. קץ בא, בא הקץ, הקיץ אלייך, הנה באה. שימו לב פה, כן, כביכול מעין ממש שירה כזאת. מה החטא שמופיע פה שבגללו יבוא אותו הקץ? תראו פסוק י' א', החמאס, אולי נתחיל מיוד, הנה היום, הנה ואה, יצאה הצפירה, צץ המתה, פרח הזדון. החמאס קם למתה רשע, לא מהם ולא מהמונם ולא מהם מהם ולא נוע בהם. בא העת, הגיע היום, הקונה אל ישמח, והמוכר אל יתבל, כי חרון אל כל המונה, כי המוכר אל הממכר לא ישוב. ועוד בחיים חייתם, כי חזון אל כל המונה לא ישוב, ואיש באבונו חייתו לא יתחזק. על איזה אבון אנחנו מדברים פה? מה החטא שמוזכר פה? מה? חמאס, נכון. שימו לב. החמאס קם למטה רשע. אנחנו עוסקים פה בחמאס, בגזל. כל הפרק הזה מסתובב סביב העניין הכספי, לכן גם העונש, תשימו לב, בא העת, הגיע היום, הקונה אל ישמח והמוכר אל יתבל. מה הפירוש? הרי כשאדם מוכר שדה, המוכר אבל והקונה שמח. הרי אתם יודעים שהסדר הטבעי, כן, הנכון, גם בתורה, גם בחז"ל אנחנו מוצאים אותו, זה שאדם לא מוכר שדות. אדם לא מוכר שדות. שדה של אדם זה נכס. זה נכס, זה קרקעות, זה נחלת אבות, אדם לא מוכר את זה בקלות. מתי אדם נאלץ בעצם למכור שדה? כשהוא יורד מנכסיו, כן? הרי אנחנו יודעים, גמרא מזכירה בכמה פעמים, שאנשים לא רוצים שידעו שהם מוכרים שדות. כי אם ישמעו שהוא מוכר שדות, כנראה שהוא יורד מנכסיו, ואז פעם באה שהוא יבקש הלוואה או שירצה לעשות את עסקים, מישהו אז אף אחד לא עושה איתו עסקים. הוא מכר שדה, כנראה שמצבו מאוד מאוד קשה. זאת אומרת, סתם ככה לא מוכרים שדות. אז בדרך כלל, אחרי שיש מכירה של שדות, המוכר אבל והקונה שמח. אומר הנביא שהמוכר לא יתאבל ושהקונה לא יהיה שמח. למה? כי ממילא השדות והנכסים שקנית לא יישארו, לא אצל המוכר ולא אצל הקונה, כי הנה אני הולך להביא את נבוכדנצר, לא מוזכר בשמו, אבל אליו כמובן הכוונה יצא הצפירה, הכוונה האויב שקם ובא, והם הולכים לקחת את כל השדות. כלומר, כל הנושא פה זה כספי, כלכלי. תסתכלו גם בסוף הפרק, פסוק י' ת', כספם בחוצות ישליחו, וזהבם לנידאיה, כספם וזהבם לא יוכל להצילם ביום מברת השם. כלומר, אתם שחמסתם וגזלתם, ואתם עכשיו מלאים בכסף וזהב, אל תחשבו שהכסף והזהב שלכם יהווה למפלט. זה לא יעזור לכם. הנושא פה, רבותיי, זה חמס, גזר. כלומר, תשימו לב לפריסה, כן, המאוד יפה הזאת. פרק ו', לעבודה זרה, הייתי אומר, שיא הבן אדם למקום, ופרק ז', לעומת זאת, זה חמאס, גזל הבן אדם לחברו, מזכיר מאוד דור המבול, שלא נחתם דינם אלא על
גזל, כן, מלאוי אדם, חמאס, ועל הנקודה הזאת נחתם הדיב. גם פה, בתיאור של הגזל, אנחנו, של החמאס, אנחנו מוצאים את הקץ שהולך ומגיע. מאיפה כל זה מתחיל? אמרנו שפרק ו' עבודה זרה, פרק ז' חמאס. בואו נחזור חזרה לפרק ה'. פסוקים שפתחנו בהם. פרק ה' פסוק ה'. כה אמר אדוני אלוהים, זאת ירושלים בתוך הגויים שמתיה וסביבותיה ארצות. נחזור בהמשך לפסוק הזה. ותמר את משפטי לרשעה מן הגויים ואת חוקותי מן הארצות אשר סביבותיה, כי במשפטי מעשו וחוקותי לא הלכו בהם. זה הפתיח להכל. כי במשפטי מעשו וחוקותי לא הלכו בהם. כלומר, תשימו לב. הרי עם ישראל בסוף מגיע לעבודה זרה. עם ישראל מגיע בסוף לחמאס. היסוד להכל, אומר הקדוש ברוך הוא, מתחיל קודם כל ביחס של העם למצוות השם. במשפטי מעשו וחוקותי לא הלכו בהם. נקודה. מכאן ואילך, הכל יתגלגל. כלומר, תשימו לב, שאתה שואל את עצמך, איך קרה, איך אנחנו הגענו למצב כזה שמתואר בפרק ו' ופרק ז', אז התשובה היא פשוטה. זה לא מתחיל משם, זה אף פעם לא מתחיל משם. זה מתחיל קודם כל ביחס של עם ישראל למצוות השם. ברגע שעם ישראל מואס במצוות השם, ברגע שעם ישראל מואס במשפטיו, ברגע שעם ישראל מנסה לחכות את הגויים שמסביב, מהר מאוד הוא מגיע למקומות אלו. והסיבה היא פשוטה. משפטי השם, חוקות השם, זה הדבר שנכון וטבעי לעם ישראל. כשאתה מתכחש לזה, אתה מתכחש לטבעיותך. וברגע שאתה מתכחש לטבעיותך, לעצמיותך, ממילא אתה מתחיל לחפש, אתה הולך, מגיע, נקלע למחוזות שלא שייכים לך, שלא מתאימים לך. ועם ישראל שעושה את זה עם כל כוחותיו ועוצמותיו, אז הוא ממילא מגיע והולך מאוד מאוד רחוק. מזה הכל מתחיל. תסתכלו גם בפרשיות התוכחה, אנחנו מיד נחזור לזה בעריכות, בעזרת השם, כן, פרשת התוכחה של חומש ויקרא, פותחת ב... אם בחוקותיי תלכו, זה הצד החיובי, ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם. ואם לא תשמעו לי ולא תעשו את כל המצוות האלה, ואם בחוקותיי תמאסו ואת משפטיי תיגע נפשכם, אז הכל מתחיל להתגלגל. זאת אומרת, זאת נקודת המוצא. נקודת המוצא זה קודם כל היחס למצוות השם, למשפטי השם. ברגע שאתה עזבת את זה, אתה כבר לא במקום שלך. כשאתה לא במקום שלך, אז המדרון מאוד מאוד חלקלק. זה התשתית להכל. יתר על כן, האכזבה גדולה במיוחד בגלל המקום שנועד לעם ישראל. תשימו לב, בפסוק ה' אומר הקדוש ברוך הוא, זאת ירושלים בתוך הגויים שמתיה וסביבותיה ארצות. כלומר, מה היחס שבין ירושלים לבין העמים שסביבותיה? היא המרכז, או כפי שקורא לזה רבי יהודה הלוי, עם ישראל באומות כלב באיברים. כלומר, אומר הקדוש ברוך הוא, אני יעדתי לכם תפקיד. אתם במרכז וכולם מסביב. מה פירוש הדבר? כולם יונקים מהמרכז. הלב מחיה, מזרים דם, מזרים חמצן לכל האיברים כולם. זה היה התפקיד של ירושלים. מה קרה? במקום שירושלים נקודת המרכז תקרין ותשפיע על כולם, מה קרה לה? הפוך, היא הלכה וספגה מכולם. עד כדי כך שהיא בסופו של דבר עוד גוברת עליהם, כן? כתוב באוכה משפטה, פסוק ז' בסופו. אוכה משפטה הגויים אשר סביבותיכם לא עשיתם. מה זאת אומרת לא עשיתם? רגע. פסוק אחר, בהמשך יחזקאל, כתוב, וכמשפטי הגויים אשר סביבותיכם עשיתם. אז הגמרא שואלת, מה פשר הסתירה? והיא אומרת, כמתוקנים שבהם לא עשיתם, כמקולקלים שבהם כן עשיתם. כלומר, חיכיתם את המעשים המקולקלים של הגויים, והדברים היפים שיש בהם את זה לא עשיתם. אבל אפשר לומר, יותר מזה. כלומר, אתם הרשעתם בצורה כזאת שאפילו הגויים לא עשו. לא מצאנו שגוי עוזב את האלוהים שלו בשביל ללכת למשהו אחר. אלוהים אחרים שאין בהם ממש. ואתם עזבתם את הקדוש ברוך הוא בשביל ללכת לאלוהים אחרים שאין בהם ממש. כלומר, יש פה ת,
תהליך של התפתחות והידרדרות של עם ישראל, שמתחיל ממשפטי לא עשיתם עד ההגעה לפרקים ואב זין, זה חודר לכל התחומים, לבן אדם למקום, באדם לחברו, ובמיוחד שזה בא על רקע הציפייה הגדולה שהייתה מעם ישראל. תמיד שיש ציפייה, אז יש גם אכזבה גדולה שהדברים לא מתממשים. זה השלב הראשון. העונש, בעצם, דרכו של הקדוש ברוך הוא אנחנו יודעים, מידה כנגד מידה. והדבר הזה מובלט בדברי הנביא כמה פעמים, תשימו לב בפסוק ז', לכן כה אמר אדוני אלוהים, יען המונחה מן הגויים אשר סביבותיכם, בחוקותיי לא הלכתם ואת משפטיי לא עשיתם, וכמשפטי הגויים אשר סביבותיכם לא עשיתם. לכן כה אמר אדוני אלוהים, הנני עלייך גם אני, ועשיתי ותוכך משפטים לעיני הגויים, ועשיתי בך את אשר לא עשיתי, ואת אשר לא עושה כמו עוד יען כל תואבותייך. כמו שאתם בחטאתכם עשיתם דברים שלא נעשו, גם העונש יהיה עונש כזה שיביא עליכם דברים שלא נעשו. לכן אבות יאכלו בנים בתוכך, ובנים יאכלו אבותם. ועשיתי בך שפטים, וזריתי את כל שריתך לכל רוח. ואתם שימו לב, המצוקה תהיה כל כך קשה, זה השיא. רעב, תכף נראה מה בדיוק הענישה, אבל הרעב יגיע למציאות כל כך נוראית שאבות אוכלים בנים ולהפך. כלומר, יש פה מידה כנגד מידה. כפי שהחטא שהוא לא מידתי, ככה גם יגיע העונש. דוגמה נוספת, תסתכלו פסוקים הבאים, פסוק י' א', לכן חי אני נאום אדוני אלוהים, אם לא, יען את מקדשית אמת, בכל שיקוצייך ובכל תאוותייך, וגם אני אגרה ולא תחוס עיני וגם אני לא אחמול. מה זה הווגם הזה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא חסתם עליי, אתם לא חמלתם עליי. אתם טימאתם את מקדשי במקום הכי מקודש ששמי נקרא עליו, לשם יכנסתם טומאה. אתם לא חסתם על שמי ועל כבודי, גם אני לא אחוס עליכם. לא אחוס עליכם ולא אחמול, אין בעוצמת העונש שמתואר בפסוקים הבאים. וגם במובן הזה, אתם ביזיתם את שם השם, אתם תבוזו, פסוק י' ד', ואתנך לחורבה ולחרפה בגויים אשר סביבותייך לעיני כל עובר, והייתה חרפה וגדופה מוסר ומשמה לגויים אשר סביבותייך, בעשותי בך שפטים באף ובחמה ובתוכחות חומה, אני חמה, אני אדוני דיברתי. כלומר, אתם ביזיתם את שם השם, אתם הפכתם אותו ללעג ולכלס שהכנסתם לבית המקדש, לעבודה זרה, גם כבודכם יהיה למרמס. זאת נקודה אחת, מידה כנגד מידה. נקודה שנייה, תשימו לב למגוון העונשים שיבוא על עם ישראל. כן, סוף הפרק. בשלחי את חיצי הרעב, פסוק י' ז', ושילחתי עליכם רעב וחיה רעה ושיקלוך, ודבר ודם יעבור בך, וחרב אבי עלייך, אני אדוני דיברתי. כלומר, יהיה פה חרב, יהיה פה דבר, יהיה פה חיה רעה, יהיה פה רעב. יש פה מגוון מאוד מאוד גדול, בהתאם למגוון החטאים שעשו עם ישראל. חלק מהחטאים זה בין אדם למקום, אנחנו נראה שחלק מהאנשים זה ישירות מהקדוש ברוך הוא. חלקם זה בין אדם לחברו, חלק מהאנשים יבואו הגויים ויתקפו אותם וכן הלאה. יש פה תיאור ככה מאוד מאוד מפורט, ואורך הוא מופיע גם בפרקים הבאים, למשל פרק ו' פסוק י' ב', הרחוק בדבר ימות, הקרוב בחרב יפול, והנשאר בנצור ברעב ימות, וחילתי חמתי בה. שאלה הגדולה כמובן, אחרי שראינו את החטא ועונשו, זה המטרה. מה בעצם המטרה? מה בעצם התכלית של כל זה? אם נתבונן בפרקים האלה, נראה שהפסוק שחוזר לאורך כל הדרך, אותו פסוק שאנחנו מדברים עליו כבר מתחילת הספר, מה הוא? איזה פסוק חוזר שוב ושוב? מה? מה? יותר. יפה. אני השם דיברתי, או וידעו כי אני השם. תסתכלו סוף פרק ה', אני השם דיברתי. פרק ו', פסוק י', וידעו כי אני השם. פסוק י' ג', וידעתם כי אני השם. סוף פסוק י' ד', וידעו כי אני השם. פרק ז', פסוק ד', וידעתם כי אני השם. פסוק ט', וידעתם כי אני השם מכה. בסדר? אפשר להמשיך אם אתם רוצים. בואו נראה רק לפסוק האחרון, פסוק כ"ז, וידעו כי אני השם.
זאת אומרת, תשימו לב, הפסוק שחוזר שוב ושוב לאורך כל הדרך, זה וידעו כי אני השם. מה הפירוש של הדבר? זאת אומרת, להגיד שכאילו, שורש הבעיה זה השכחה של הדבר הזה שאני השם? יפה. זאת אומרת, אין ספק שהשורש של הכל זה השכחה, זה עזיבה של הקדוש ברוך הוא במשפטיו, והענישה חייבת להיות בצורה כזאת שהיא תוביל את בני ישראל למסקנה של וידעו כי אני השם. כלומר, במילים אחרות, אם בסוף כל התהליך הזה עם ישראל לא יחזור למקום שיועדו ואני כי אני אשב, די על השב. הפירוש לשב, תגידו, זאת אומרת, אדם חטא, צריך להניש אותו. גם אם בסוף הוא לא יצמיח מפה תובנות חדשות, על עצם החטא מגיע עונש. נכון, אבל זה לא דרכו של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, כשהקדוש ברוך הוא מעניש, לעונש יש גם תכלית, יש מטרה. אין פה ענישה לשם ענישה. יש גם צד כזה שמי שחטא צריך לשאת בעונשו. אבל אנחנו רואים שיש פה מטרה. וידעתם כי אני השם, זו המטרה. זה מודגש במיוחד, תשימו לב, בצורה מאוד מאוד בולטת, בפסוק פרק ו', פסוק ח'. אומר הנביא, והותרתי בהיות לכם פליטי חרב בגויים ביזרותיכם בארצות. כלומר, אחרי כל החורבן הנורא הזה אני אשאיר פליטה. מה התפקיד של אותה פליטה? וזכרו פליטיכם אותי בגויים אשר נשבו שם, אשר נשברתי את ליבם הזונה אשר שר מעליי, ואת עיניהם הזונות אחרי גילוליהם, ונקוטו בפניהם אל הרעות אשר עשו לכל תואבותיהם, וידעו כי אני אדוני. לא אל חינם דיברתי לעשות להם הרעה הזאת. כלומר, הקדוש ברוך הוא ישאיר פליטה, שהפליטה הזאת עניינה יהיה להסיק את המסקנות. להודיע על כל מה שקרה, ולהבין מתוך כל מה שקרה, שהכל קרה מעת השם, וזה לא היה על חינם. זה בגלל החטאים של עם ישראל. אבל זה לא יכול להיות במציאות הקופה. שמה? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עכשיו מעניש וכולי, בן אדם שמענישים אותו וכשהוא מקבל רצה של מכות על הראש הרבה מאוד פעמים, זה לא רק שזה לא גורם לו לחזור חזרה, זה מעורר אצלו עוד יותר אנטי. כן, כן, השאלה שלך היא מצוינת, שלום, וברור שענישה זו התחנה האחרונה. זאת אומרת, אסור לנו לזכור שאנחנו נמצאים בנקודת זמן, אנחנו נמצאים בתחנה האחרונה. אוי ואבוי אם המסקנה, כן, אוי ואבוי לנו אם המסקנה של השיעור תהיה שמי שטועה צריך ככה ענישה כדי שהוא יעזור. זאת הדרך, אין דרך אחרת. חס ושלום. אנחנו נמצאים פה בתחנה האחרונה, את זה אסור לשכוח. כלומר, לפני זה הקדוש ברוך הוא העריך להם הפור, הקדוש ברוך הוא גמל חסידים, הקדוש ברוך הוא השפיע עליהם כל טוב, הכניס אותם לארץ ישראל, סילק את הגויים, בנה בית מקדש. סלח להם פעם אחר פעם על כל חטאותיהם, מזכיר לכם דוגמה את כל מעגל ספר שופטים, את כל כל פעם עוזבים, נביא, מושיע וכן הלאה. כלומר, הקדוש ברוך הוא שלח להם את הנביאים, על ידי הנביאים ניסה להחזיר אותם בדרכי נועם וכן הלאה, נכון? כלומר, זאת התחנה האחרונה. יש שלב מסוים שאתה מגיע אליו, שבו אין דרך אחרת אלא להרוס את הקיים, ולצמוח מתוך ההריסה ולבנות משהו חדש. אין דרך אחרת. אבל זו תחנה אחרונה, אסור לשכוח את זה. ואנחנו נמצאים בתחנה הזאת. ובתחנה הזאת, גם בתחנה הזאת, שימו לב שהמהלך פה הוא לא מהלך של ייאוש, חס ושלום מעם ישראל. אלא הפוך, זה מהלך שמאמין בעם ישראל. רק אומר, אני צריך כרגע להעיר, לבנות את העסק מחדש. איך עושים את זה? עושים את זה על ידי ענישה באופן שכזה, או חורבן באופן שכזה, שעם ישראל יגיע מתוכו למסקנה של וידעו כי אני השם. איך עם ישראל ידע שזה בא מעת השם? הנביא מדגיש פה כמה נקודות מאוד מעניינות. נקודה אחת, דיברנו עליה מקודם, זה מגוון סוגי העונשים. כלומר, אם, נגיד ככה, אם בעצם כל מה שהיה קורה זה שהיה מגיע נבוכדנצר וצבאו ומחריד את יושבי ירושלים, אז יכול להיות שהמסקנה שעם ישראל היה מסיק היא שנבוכדנצר מאוד חזק, או שהיותר גרוע מזה, אלוהיו של נבוכדנצר מאוד חזק. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, תשימו לב רבותיי, תשימו לב, זה לא רק נבוכדנצר,
יש פה דבר ויש פה חיה רעה וכן הלאה. כלומר, מה פירוש הדבר? אם זה היה רק נבוכדנצר, אז זה מקרה או שזה הוא. ברגע שיש פה מגוון שמגיע מכל מיני מקומות, זה אומר שאת הכל מגלגל קדוש ברוך הוא. אגב, דוגמה לכך. גם עצם העובדה שהקדוש ברוך הוא מגדיר את עם ישראל, הולך לתחומה, הולך לבוא. נכון, נכון, נכון. להגיע למסקנה ש... נכון מאוד, מצוין. יש חשיבות לאלוה של... כן, נכון, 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 מיד אנחנו ניגע בזה. אגב, דוגמה לדבר בספר איוב. הרי בספר איוב בתחילתו, כאשר השטן רוצה לנסות, הקדוש ברוך הוא שולח את השטן לנסות את איוב, אז הוא מתחיל להקות אותו, והמכות מאוד בולט שהן מגיעות אחת אחרי השנייה וכל אחת ממקום אחר. אבל תשימו לב, מגיעים אליו שליחים אחד אחרי השני, ויהי היום ובניו ובנותיו אוכלים ושותים יין, ומלאך בא אל איוב ויאמר, הבקר היו חורשות ואתונות, ותיפול שווה ותיקחם. באה מלכות שווה, תקפה ולקחה אותם בשבי. בסדר, קורה. עוד זה מדבר וזה בא, ויאמר, אש אלוהים נפלה מן השמיים, ותבער בצון ובנערים ותאכלם. הפעם זה אש. עוד זה מדבר וזה בא, כסדים שמו שלושה ראשים ויפשטו על הגמלים. עד זה מדבר וזה בא, והנה רוח גדולה באה מעבר המדבר, והגע בארבע פינות הבית. זאת אומרת, מה פירוש הדבר? פירוש הדבר שעושים מבחן אמונה לאיוב. כשאתה רוצה לעשות לו מבחן באמונה, אתה צריך להוכיח לו שהכל בא מעת השם. כלומר, איוב מאמין בריבונו של עולם, באו כסדים ופשטו על זה. בסדר, קורה, מה, הגיעו כסדים, פשטו על הארץ, פגעו גם בזה שלי, מה לעשות? אבל ברגע שאחד אחרי השני זה כסדים, וזה שווה, וזה אש מהשמיים, וזה רוח, לא יכול להיות, זה לא יכול להיות מקרה. יש מישהו שעומד מאחרי זה ומגלגל את הכל, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הביא את זה. רק שנייה, למה הקדוש ברוך הוא הביא את כל זה? הרי אני צדיק, צדיק ורע לו? משהו פה לא בסדר, ואנחנו מתחילים להיכנס לספר איוב. אותו דבר גם פה. כלומר, פירושו של דבר, הצרות באות, כן, בצרורות, ומכמה מקומות שונים. למה? זה בא מאת השם, זה לא נבוכדנצר ולא זה, זה נקודה אחת. נקודה השנייה, אם נתבונן היטב בסגנון של הנביא פה, נראה שהפסוקים פה מזכירים, ממש בצורה מדויקת, את פסוקי התוכחה של חומש ויקרא. יודעים, כידוע, הרמב"ן בפירושו אומר שהתוכחה של חומש ויקרא מתייחסת לחורבן בית ראשון, והתוכחה של כתבו של דברים מתייחסת לחורבן בית שני. ניתן מספר דוגמאות, אגב מי שרוצה כן, בספר של הרב יגאל הוא עושה שם עבודה מאוד יסודית, משווה בין הפסוקים ביחזקאל, ויקרא ניתן כמה דוגמאות, כן? למשל, אצלנו ביחזקאל קראנו, הפסוקים שקראנו מקודם, פרק ה' פסוק ו', כי במשפטי מאסו וחוקותי לא הלכו בהם. ואם בחוקותי תמאסו ואם את משפטי תיגל נפשכם, זה בויקרא. כתוב אצלנו בפרק ה' פסוק ט' ז', ושברתי לכם מטה לחם. ויקרא, בשברי לכם מטה לחם. ביטוי מאוד מיוחד שמופיע אצלנו, פרק ו' פסוק ד'. ונתתי את פגרי בני ישראל לפני גילוליהם וזריתי, סליחה, פסוק קודם, ונשמו מזבחותיכם ונשברו חמניכם. כן, חמניכם, מילה מאוד נדירה, מבטאת עבודה זרה. איפה היא מופיעה? בויקרא. והכרתי את חמניכם. פסוק ה', ונתתי את פגרי בני ישראל לפני גילוליהם. ויקרא, פרק ו', פסוק ל', ונתתי את פגריכם על פגרי גילוליכם. פרק ו', פסוק י' ד', ונתיתי את הארץ שממה ומשמה. ויקרא פרק כ"ו פסוק למד ב', והשימותי אני את הארץ, אפשר עוד להאריך בזה, ונמקו באבונם כתוב אצלנו, והנשארים בכם ימקו באבונם כתוב שם. הביטויים הם ממש אחד לאחד. כמובן שזה הכל מתחיל מבחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו וכן הלאה. מה פירוש הדבר? יחזקאל משתמש בכוונה בפסוקים שנועדו להזכיר לעם ישראל את פסוקי התוכחה של חומש ויקרא. הווה אומר, רבותיי, תשימו לב, מה שקורה פה עכשיו הוא לא מקרה. מה שקורה פה עכשיו הוא גם לא גחמה רגעית, אלא מתקיים פה הסדר, החוקיות הרוחנית שנקבעה ונאמרה לכם כבר לפני מאות שנים. אין פה חידוש, אין פה איזו המצאה של רגע. כבר במעמד הברית, בברית שנכרתה עם עם ישראל במדבר סיני, נאמרו כל הדברים האלה. אתם הפרתם את הברית, אתם לא עמדתם בה, וכיוון שכך, זה עכשיו מגיע לכם.
כלומר, אל תתבלבלו. זה לא שפתאום קם איזה מלך חדש בבבל שיש לו איזה כוח חריג. זה גם לא שפתאום הקדוש ברוך הוא כביכול להתעצבן עליכם והחליט לשנות סדרי עולם. אין פה שום מקריות, יש פה כוונת מכוון, יש פה תכלית, יש פה דרך. יש פה חוקיות רוחנית שפועלת בעולם והיא נאמרה לכם כבר בחומש ויקרא. אגב, אם נתבונן בפסוקי התוכחה בחומש ויקרא, תשימו לב שיש שם ביטוי שחוזר כמה וכמה פעמים. ואם בזאת לא תשמעו לי והלכתם עמי בקרי. הלכתם עמי בקרי? והלכתי עמכם בחמת קרי. נכון? זה מופיע שם כמה וכמה. ואם תלכו עמי קרי ולא תבואו לשמוע לי, מה זה תלכו עמי קרי? קרי מלשון? מקרה. כלומר, מה בעצם החשש שמופיע שם בויקרא? שהקדוש ברוך הוא יעניש ומה יגידו בני ישראל? מקרה. מקרה. אבל תשימו לב, זאת הנקודה. זאת הנקודה. לכן הקדוש ברוך הוא עושה את הכל באופן שכזה שלא יהיה אפשר להגיד מקרה. כפי שציינת מקודם, הוא שולח את הנביא מראש, שאומר להם במדויק מה יקרה ואיך יקרה. וגם כשזה יקרה, זה יקרה באופן כזה שיהיה ברור לך, זה לא באמת השם. אתם לא תלכו בקרי בסופו של דבר. בסופו של דבר אתם תדעו שזה היה מעת השם. ואחרי שתגיעו למסקנה הזאת, אז יהיה אפשר להתחיל מחדש. אז יהיה אפשר לצאת לדרך חדשה. ברגע שאתה מבין שזה מעת השם, ברגע שאתה מבין שאכן יש פה איזושהי חוקיות רוחנית, טבעית, שמנהלת את העולם, עכשיו, קדימה. בוא נצמח, בוא נלמד אותה, בוא נראה מה הקדוש ברוך הוא רוצה, איך צריך לחיות, איך צריך לפעול, ואז מתוך זה יהיה אפשר להצמיח מחדש. זה בעצם היסוד, כן, של שלושת הפרקים האלו. אמרנו, זה התחיל במעשים הסמליים שנועדו לחקוק את זה, לקבע את זה באוזני עם ישראל, להכניס להם את זה טוב טוב לראש כדי שיזכרו את זה בבוא הרעה. ועכשיו הנביא מפרט את זה, מתאר את זה, ששוב הנקודה המרכזית שהוא מדגיש זה המטרה, והיא וידעו כי אני השם. אם כשיקרה החורבן אנחנו נגיע למקום הזה, אז כביכול, כן, זה היה שווה. היה שווה במובן הזה של היה לזה תכלית, הייתה לזה מטרה, ומזה נוכל להצמיח את הכל מחדש. טוב, נעמה.